כן. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הלכות נטילת ידיים ו' אות כ"ז, נמצא שאתה בליל פסח עושים שינוי בכל הדברים הנ"ל, כנ"ל שכופלים אותם, והכל בשביל להראות הרצון שנמשך בשעת האכילה דייקה, שהוא עיקר תיקון מבחינת ואתה נטל להם את אוכלם בעיתו, שהוא מבחינת בו מדבר כ"ג כ"ג, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל וכולי, שזה עיקר התקווה והתכלית וכולי. כי בכל ימות השנה ממשיכים הערת הרצון בכניסת שבת על ידי הכוס של קידוש, כי העיקר הוא שבת שהוא מעין עולם הבא, שאז עיקר הוא בחינת העת אשר יאמר וכולי, מה ראשי תיבות או מה גימטריה, שהוא בחינת הערת הרצון כנ"ל. או מה, כאילו סתם הוא מציין את החלק הזה של המילה שנקרא מה, או את המילה שנקראת מה. ומשם מקבלים כל ששת ימי החול לזכור תמיד בשעת האכילה להערת הרצון, הכל כפי מה שזכה בעבודתו בששת ימי המעשה, שמבחינת העולם הזה לכלול העולמות דרי מטה ובדרי מעלה וכולי, שזה עיקר תכלית העבודה, שכמו כן זוכה בשבת בכניסתו על ידי הקידוש של הכוס להערת הרצון, מבחינת מי שטרח בערב שבת אוכל בשבת וכולי כנ"ל. ואתה בפסח בכניסתו בלילה הראשונה, שאין לנו שום עבודה רק בחסדו וכולי. על כן אי אפשר לנו לזכות להערת הרצון על ידי כוס אחד של קידוש, רק על ידי שמסדרין ההגדה על הכוס השני, ומספרין עליו תוקף הניסים שעשה עמנו בחמלתו הגדולה שהאיר עינינו על ידי משה רבנו, והודיענו אמיתת אלוקותו וממשלתו הגדולה וכולי. כי מתחילה עובדי עבודה זרה היו עבודנו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו וכולי, כמו שמובא בהגדה של פסח, שכל זה הוא מבחינת הערת האצילות, שהוא תכלית העולם העליון, בעשייה שהוא תכלית העולם התחתון, מבחינת הערת הבן חכם בבן רשע, כמובן בכוונות וכנ"ל, שאז דייקה זוכים לכלליות העולמות, ואז דייקה יכולים לאכול אחר כך המצה וכולי, להמשיך הערת הרצון העליון שצריכים אתה להמשיך ביותר ויותר על ידי מצוות אכילת מצה וכולי, כי אתה צריכים לדבר בזה הרבה ולהרבות בסיפור הניסים של יציאת מצרים כדי להמשיך הערת הרצון הנ"ל, מחמת שעדיין אין לנו שום עובדות ומעשים טובים וכולי, כי אתה עיקר התיקון על ידי הדיבור שמרבה לספר ביציאת מצרים, שזה בחינת פסח בחינת כל המרבה לספר, וכן בכל אדם שצריך להרבות להודות לשם יתברך וכולי, וכן הרחיצות שהן בחינת ביטחונות כופלין, וכן הביציות כופלין שבתחילה קודם סיפור ההגדה בוצעין המצה שהוא בחינת יחץ ואחר כך פעם שני בשעת המוציא, כי הרחיצות והביציות שהכל בשביל הערת הרצון כנ"ל. ועתה צריכים כל זה שתי פעמים, לבין שתי כוסות ושתי הביציות ושתי הרחיצות אומרים ההגדה מעריכים לספר ביציאת מצרים, כי עתה אי אפשר להמשיך הערת הרצון בשעת האכילה, כי אם על ידי סדר זה מחמת שהוא בהתחלה בבחינת התערות הדילאלה וכולי וכנ"ל. וכן נראה בחוש שכל אדם יש לו את הירידות האלה מדי פעם, נראה לי מה שאמר רבנו רבי נחמן מברסלב זכותו יגן עלינו ולכל ישראל אמן ואמן, שאמר פשוט בקיא בארצו בקיא בשוב, שזה עובר על כל בן אדם כאילו כל יום או כל יומיים או כמה פעמים ביום, כל אחד מתי שזה פוגש אותו, שכאילו הוא מרגיש כאילו שנעלם לו הרצון. אז כוונה, מה שמאיר לי כאן שהוא כאילו מתחיל מההתחלה, כאילו עכשיו במצרים הוא צריך לצאת ממצרים ואין לו שום דבר, מה שצריך לעשות, מה שאומר רמז פה רבי נתן, זה את העניין הזה של הדיבור, של ההגדה, לדבר, קודם כל תודה והודעה, רבי נתן הזכיר פה, וגם לדבר, זאת אומרת כי פשוטו, גם להגיד תודה ולהודות לשם על כל מה שיש לו, כל מה שהיה, כל מה שיש, כל מה שיהיה, כמה שיכול, וגם להודות על האמת וגם לדבר, ללמוד כאן תורה כמובן, שיש לנו עכשיו את התורה הקדושה, וגם לספר בשבחו של מקום, כן, כמובן צריך עוד הרבה ללמוד לדבר על הדברים האלה, אבל כפשוטו מה שיצא מהדיבור הזה ממש דברים נפלאים של רבי נתן, שמה יעשה אדם שרואה שנעלם לו הרצון, אז כאילו יעשה לעצמו הגדה של פסח, התחיל לספר מה קרה בעולם ואיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואיך עשה כל מה שעשה עד עכשיו וכולי וכולי,
ואז בן אדם יגיע לרצון שוב.